שלום לכם, כאן שוב וואי הרשקו, הפעם בצילומי קולקציית הג'ינס של אופנת סגל. רודריגו פה בא בג'ינס, אני באתי בטרנינג. בואו נראה למי יותר נוח. תכלס אין כמו טרנינג, אבל רודריגו בג'ינס זה רודריגו בג'ינס, אפשר להתווכח עם זה. תספר לנו על הצילומים. צילומים לפנת סגל, זה צילום השני שלנו כבר, זה ג'ינסים. אתה יודע, כזה קאובוי סטייל. ועוד כל מיני ליום אהבה ולסילבסטר, ועוד כל מיני מבצעים שאופנת סגל עושים עכשיו, אז אנחנו עושים הכל. אוקיי, תגיד, בעקבות העוקף פה בקיבוץ שלך נניח, היית רוכב על סוסים? זה משהו שרקע שמוכר לך? בחיים שלי לא רכבתי על סוס. בקיבוץ היית לובש ג'ינס או מכנס עבודה כחול כזה של קיבוצניק? היה לי ג'ינס, אני זוכר, כשהייתי בכיתה י"א, היה לי ג'ינס אחד, שזה היה ג'ינס היציאות. אתה מכיר את זה? לקיבוצניקים יש דבר כזה שנקרא ג'ינס יציאות. שזה הג'ינס שהוא שמור כאילו, ויש לי אותו עד היום. בארון אחי, עד היום ג'ינס היציאות. הוא, אתה יודע, הוא ג'ינס המזל. ג'ינס המזל, זה גם יש. אתה מודע לזה שיש פה ג'ינסים שעולים יותר מהשכר לימוד שלי באוניברסיטה לפני שהורידו אותו? מה זה, יש פה גם חליפות, אחי, לבשתי קודם חליפה לבנה של קוואלי שעולה משהו כמו 14,000 שקל. זה לא נעים בכלל, אבל זה כיף ללבוש את הדברים האלה. אתה אוטומטית כבר מרגיש, אהלן, טוני סופרנוס. אני באופן אישי יותר איש של טרנינג, כמו שאתה רואה. מה, תכלס, מה יותר נוח? כאילו, מה אתה מעדיף? איזה איש אתה? אני של, נראה לי גם, אתה יודע, אפשר להגיד, לא, ג'ינס, אחי. טרנינג יותר נוח, כאילו. כן, טרנינג הכי נוח. הכי נוח זה מכנס קצר, בלי כלום למטה כזה קצר, אתה יודע, כזה שעוד קיפול יוצא הבולבול. הכי טוב זה אחד כזה. עוד קיפול יוצא הבולבול, מה זה משפט כאילו שאתה מכיר או עכשיו זה יצא לך? זה משפט שהיינו אומרים על המורה שלנו לספורט בקיבוץ. זה היה הולך עם מכנס קצר, שעוד קיפול יוצא הבולבול. כמה ג'ינסים יש לך בארון? מלא אחי, מלא. יש לי ארון של בחורה. ויש לי מלא ג'ינסים בבית, מלא. ואני לובש כל הזמן את אותו ג'ינס.